אבל אם אתה רואה דבר כזה חרון אף, ואל תגיד זה לא קרה למשפחה שלי, זה כולנו משפחה אחת, בני איש אחד אנחנו. חזל אומרים בקופי במסכת שבת, אחד מבני החבורה מת, כל החבורה תדאג. ובלמיטת שבועות, חזל אומרים שכל ישראל ערבים זה לזה. אתה רואה מקרים טרגיים איומים ונוראים. וזה עוד נקרא פצוע קל, אדם שאין לו רגל. מה תגיד על כאלה שהם מורדמים ומונשמים? כאלה שהם פצועים אנוש? כאלה שהם פצועים קשה? אני לא מדבר על ההתמודדות של כל החיים. ומה אלה בכנסת? אז ראש האופוזיציה החליט לומר, אתה יודע מה? אנחנו נעשה ממשלה חלופית, בוא נוריד את נתניהו. אז לא למדנו כלום! לא למדנו כלום! אז למה מיליתם את כל הארץ בסיסמה ביחד ננצח? אין יחד! אין יחד! הכל קלישה, זה סתם שקר, לא באמת אתם מתכוונים לזה. אז מה אתה רואה? אז מה אתה רואה מכאן? שכנראה יש איזה משהו בשמיים שרוצים להעיר אותנו. כי אם היינו מספקים מה שהיה צריך לספק, אז לא היו מתים יותר חיילים, וכל יום מותר לפרסום, וכל יום אתה רואה חיילים יותר צעירים מהקודמים. אתה מזדעזע, אתה מזועזע, איך יכול להיות שזה כבר הפסיק להטריד אותנו, מרוב שהתרגלנו כל יום, עוד מתים ועוד מתים, כבר הרגש נהיה מחוספס, כהה, כבר אתה לא מרגיש. בהתחלה שמעת בשבת הראשונה, אני זוכר, יצא מוצאי שבת שמחת תורה, יצא, אז בדקתי, היה לנו טילים פה בירושלים, היה אזעקות, בדקתי בחדשות, אמרו 100 הרוגים, יצא לנו הלב, 100 הרוגים, הלב נשבר, לא האמנו בכלל למספר הזה. עד שזה הגיע ל-1300, ומי בכלל מתרגש מזה היום? מי מתרגש?